שם עם כיפה, זה אי אפשר. בכל אירופה עכשיו, לא רק בצרפת, בדנמרק, גם בהולנד, זה בעיה. Ce qui se passe, c'est un peu ce que ma grand-mère dont elle avait très peur que oui, les choses se reproduisent, l'histoire se répète et qu'on est de nouveau dans un contexte avant la Deuxième Guerre mondiale. À mon âge, c'est difficile de vivre en France, que ce soit au niveau social avec le chômage et au niveau économique, mais que ce soit aussi au niveau religieux, avec la multiplication des actes antisémites en France. Donc déjà j'ai peur pour moi, mais j'ai aussi peur pour ma famille, pour ma femme, pour mes enfants plus tard. Parce que si déjà en 2015 il peut se passer ce qui se passe en France, comme il y a eu au mois de janvier à l'Hypercacher, alors j'imagine pas dans 10 ans ce qui pourra se passer. חיים אמיתיים בברזיל זה לא מה שכולם חושבים. זה טוב לגור בפרנקפורט, אני אוהב את העירה ממש, אבל זה לא שלי. באוקראינה מצב מאוד קשה, להיות שם מאוד מסוכן. יהודים בכל העולם כולו מסתכלים יותר ויותר על ישראל בימים אלה, משום שהקשר לישראל חזק, ומשום שיש עלייה במספר העולים. אנשים מרגישים יותר ויותר שהבית שלהם זה ישראל, והם בוחרים לבוא לישראל. ב-2014, קודם כל, מספר העולים הגיע לשיא של 10 שנים, ושנית, מה שמאוד מאוד חשוב, מספר העולים ממדינות המערב היה גבוה יותר ממספר העולים ממדינות קשות. הצעירים האלה אמורים לקבל כלים בתחומי השפה, שזה המפתח לחברה הישראלית, בתחומי התעסוקה, מציאת דיור, והיכולת שלהם להתערות בקהילתיות של החברה הישראלית. עולה חדש עוזב כמעט הכל. הוא עוזב משפחה, הוא עוזב דירה, הוא עוזב קריירה, הוא עוזב חברים, ומגיע לכאן לפתוח דף חדש. זה לא פשוט. Je suis très heureux ici. Mes parents me manquent, mais sinon je suis très heureux ici. Quand j'aurai appris l'hébreu assez, oui, j'aurais sûrement réalisé un rêve, mais là, pour l'instant, c'est difficile. 2000 שנים לא חיה לנו את המדינה, ועכשיו החלום became true. So I want to live זה חלום. חלום גדול לעשות משהו טוב לארץ, שלא רק ארץ נותנת לנו, גם אנחנו נותנים לארץ. אני הגעתי הביתה, אני מרגיש בבית פה. Mais on quitte la France par idéal, et moi j'ai un idéal pour Israël, j'ai un idéal de vouloir construire ma vie ici, de vouloir améliorer ce pays comme je peux l'améliorer à ma façon. החלום שלי, שכל היהודים, כל העולם יבואו לארץ, כי פה זה הבית שלנו.